דבר ראשון שהוא עושה אחרי השער השני, הוא קורא למוחמד אזברגה ונותן לו איזשהו תדרוך קצר. רגע, דמרי נותן תדרוך לאבדו רחימי שקובע 3-0 להפועל תל אביב. זה תדרוך, זה תדרוך. אבדו רחימי עם צמד, דמרי עם שער ועוד בישול, והפועל תל אביב במית הבאה מציגה את 16-15 הדקות הטובות ביותר שלה. העונה עושה חוכה והתלולה מההגנה של רמת השרון. אני אמרתי הגנה, אוי אם זאת הגנה, אוי ואבוי. אין ספק, ההגנה של הפועל רמת שרון עוזרת לחלוצים של הפועל תל אביב, אבל אי אפשר להמעיט מהיכולת ומהרצון ומהיכולת הטובה של רחימי ושל דמרי והשיתוף פעולה והפרגון. נראה את הפרגון, דמרי יכל לבעוט לשער גם, אבל הוא ראה שרחימי מגיע לבד ובלי שום שמירה, מסר לו ועשה